אחד מהסיפורים המאוד מעניינים ומרתקים על הלל הזקן מופיע בגמרא במסכת יומא. אמרו עליו על הלל הזקן שבכל יום ויום היה עושה ומשתכר בטרפיק. חציו היה נותן לשומר בית המדרש וחציו לפרנסתו ולפרנסת אנשי ביתו. פעם אחת לא מצא להשתכר ולא הניחו שומר בית המדרש להיכנס. עלה ונתלה וישב על פי ערובה כדי שישמע דברי אלוהים חיים מפי שמעיה ואבטליון. אמרו, אותו יום ערב שבת היה ותקופת טבת הייתה וירד עליו שלג מן השמיים, וכשעלה עמוד השחר אמר לו שמעיה לאבטליון, אבטליון אחי, בכל יום הבית מאיר והיום אפל, שם היום המעונן הוא. הציצו עיניהם וראו דמות אדם בערובה. עלו ומצאו עליו רום 3 אמות שלג. פרקוהו וירחיצוהו ושיחוהו והושיבוהו כנגד המדורה. אמרו, ראוי זה שנחלל עליו את השבת. מה קורה בהגדה הזאת? למה הלל הזקן מתואר כאדם עני שנכנס לבית המדרש דרך הערובה? מדוע אי אפשר להיכנס לבית המדרש בצורה פשוטה? האומנם מדובר כאן רק בסיפור היסטורי? אני מבקש לטעון שמדובר פה בסיפור שיש לו עומק מאוד גדול. הלל הזקן, אז הוא לא היה זקן, הוא היה צעיר, מגיע מבבל. אומנם הוא עני. הוא רוצה ללמוד תורה משמעיה ואבטליון. אבל התורה באותו זמן סגורה בדלת אמות של הלכה. סגורה בתוך בית המדרש. אי אפשר להיכנס לבית המדרש, אלא אם כן יש לך טרפיק, כסף. למה אתה צריך כסף להיכנס לבית המדרש? זה סוג של אליטיזם שבונים אותו סביב התורה, שרק אנשים שיכולים להגיע לתורה באופן מסוים, הם אלה שיכנסו לשם. מה עושה הלל הזקן? הלל הזקן, ששוב לא היה הזקן, נכנס לבית המדרש תוך שבירת חומות בית המדרש ב3 תחומים. בנפש האדם, בזמן ובמקום. נפש, זמן ומקום, בלשון החסידות זה עשן, עולם, שנה, נפש. אלה 3 מימדים שהלל הזקן מבקש לתפוס את חומות בית המדרש ולנסות לראות אם אפשר לפתוח אותם. קודם כל, הוא עצמו לא נכנס בצורה רגילה, הוא נכנס דרך הערובה. דבר שני, הזמן, הוא נכנס בשבת. כלומר, במקום שבו מבחינת הזמן צריך להיות טריטוריה של קדושה שאי אפשר להיכנס אליה, הוא נכנס אליה דווקא בשבת. זה במימד של האדם ובמימד של הזמן. במימד של המקום הוא על שוב הכניסה שלו בצורה לא רגילה. הוא לא נכנס בשערים של בית המדרש, הוא נכנס דרך הערובה של בית המדרש. ובסוף ההגדה, מה אומרת ההגדה? ראוי זה שנחלל עליו את השבת. הלל למעשה יוצר תורה אחרת, חדשה, שונה, שמדברת על המוני העם. תורה שלא סגורה בתוך דלת אמות של הלכה. תורה שפותחת את השערים של ההלכה, פותחת את השערים של בית המדרש, פותחת את הסגירות של החומות מסביב של בית המדרש. כאן הלל בעצם יוצר דרך חדשה בלימוד תורה. זו הסיבה שהלל הפך להיות אחר כך אחת מהדמויות המרכזיות שחז"ל אומרים עליו שהחזירו את התורה לעם ישראל. למה? כי הוא ידע שאת התורה לא סוגרים בדלת אמות של הלכה, אלא מנסים להוציא החוצה גם לאנשים מבחוץ. איך הוא עשה את זה בדיוק? נראה בעזרת השם בהגדות הבאות שנלמד. מהי הדרך שהלל סלל בלימוד התורה? כיצד הוא הצליח לשכנע את החכמים שצריך ללמוד את התורה באופן לא רק בתוך בית המדרש הפנימי, אלא להוציא את הדברים החוצה אל העם,
אלא אנשים שהם לא רגילים לדלת אמות של הלכה, שהם לא רגילים ללימוד תורה, שהם לא רגילים לשבת, שהם לא רגילים לכל הדברים האלה. האנשים האלה, הלל ראה אותם לנגד עיניו. זאת הייתה המגמה שלו, ולכן כל כך הרבה אנשים חזרו בתשובה בזכותו, כפי שמעידים עליו חז"ל. ואנחנו ננסה גם בדרך שלנו, במדרשה שלנו, בייעוד, גם כן לעשות את הדבר הזה, להוציא את התורה החוצה מתוך דלת אמות של הלכה.